במרכז התמונה ולטר מניפיקו, שחקן הציר הבינלאומי של סקבוליני פזרו, יריבתה של מכבי תל אביב במשחק הערב. גבירותיי ורבותיי, ערב טוב לכם מעמדת השידור של הטלוויזיה הישראלית באצטדיון יד אליהו. אם כך, משחק מספר 4, מכבי תל אביב, סקבוליני פזרו, אלופת איטליה. ולידי בעמדת השידור אריה מליניאק, ואריה, אני חושב שהשאלה הראשונה שנשאלת כאן, קבוצה עם 4 שחקנים מעל 2.8 מטרים, ונדמה לי שבכל זאת המאמן ביאנקיני מסתמך בעיקר על שחקני החוץ שלו, 2 נמוכים, כמו שהיה גם בקנטור כאשר היה לו את ריבה ואת מרזורטי, כמו גם ברומא שהוא אימן אותה עם לארי רייט. מה הסוד? המאמן ביאנקיני אמנם יש לו קבוצה גבוהה, וקבוצה גבוהה אני מדבר על שחקנים איטלקיים, ולכן הוא החליט לחזק אותה הפעם בשחקני חוץ. גם בבנקו די רומא, כשהוא אימן בפעם השנייה, זכה בפעם השנייה בגביע אירופה לאלופות, היה לו שחקן חוץ, לארי רייט, הרכז, שהביא לו לדעת כולם את גביע אירופה בסופו של דבר. בסופו של דבר חייבים להבין ששחקני החוץ הם השחקנים הדומיננטיים, ואם יש לך שני שחקני חוץ מצוינים, אתה יכול להסתפק בשחקני פנים קצת פחות טובים, מקומיים. אם ניקח דוגמה ישראלית, אני חושב שגליל אליון היא דוגמה מצוינת, עם ואין פרימן, כאשר בפנים משחקים שחקנים כאופר פליישר ואבי מזרחי. כשאנחנו מדברים על שחקני פנים לא כל כך טובים, אנחנו מדברים בסך הכל על ולטר מניפיקו עם 142 הופעות בנבחרת, אנחנו מדברים על אריו קוסטה עם 122 הופעות בנבחרת איטליה, כמובן ששניהם לא מנגין, אבל עדיין שניהם שחקנים טובים. הם שחקנים טובים בלי ספק, אבל כאשר תסתכל על טבלת כל הנקודות שלהם, הקולים הרציניים וגם השחקנים שגורמים למה שנעשה במגרש ומשפיעים ביותר על סגנון המשחק של האיטלקים הם בלי שום ספק שני שחקני החיזוק, לארי דרו שיוביל את הכדור ודרן דיי שראינו אותו בסדרת הגמר במדי בוסטון סלטיקס. אריה מליניאק מדבר על שני האמריקנים ואנחנו נראה אותם בפעולה אחר כך, שני השחקנים הנמוכים. כשאנחנו אומרים נמוכים אנחנו מדברים על דרן דיי שהוא 2 מטרים, אנחנו נראה אותו בהמשך, הוא מספר 9, לארי דרו מספר 10, שהוא נמוך באמת עם 1.86 מטר והוא הרכז. הוא המרכז בכל זאת, ולטר מניפיקו, הנפלא אם תרצו. שחקן שאולי חסה בצילו של מנגין בנבחרת איטליה, אבל הוא היום שחקן בולט מאוד בכדורסל האיטלקי בן 27, בסך הכל שחקן מצוין. בהיכל הספורט ביד אליהו, כרגיל במשחקי מכבי תל אביב, 10,000 צופים. ואתם מצטרפים עליהם ואלינו למשחק שאמור להיות משחק מפתח במכבי תל אביב מול קבוצה שתתמודד אולי על המקום הראשון. אפשר להמר בביטחון ששתי הקבוצות האלה, עד כמה שאפשר להבטיח משהו, תיכללנה בסופו של דבר ברביעייה הסופית של שלב חצי הגמר. בואו נערוך הכרה עם כמה מהשחקנים הבולטים של סקבוליני פזרו. מניפיקו הוא הקרוב אלינו. מספר 5 הוא אנדריה גרציס, 1.93 מטר, שחקן חמישייה, הוא כנראה ישחק יחד עם שני האמריקנים, מניפיקו ואריו קוסטה. אם גרציס ישחק, דארן דיי שעולה כרגע למגרש, ישחק כנראה בעמדה של סמול פורוורד, הוא יכול גם לשחק כגר וגם כשחקן פנים. דארן דיי אגב, שחקן הבוסטון סלטיקס, הגיע בעונה שעברה לסקבוליני פזרו, שחקן מעולה שקולע מכל מצב כמעט. הוא הגיע באמצע העונה ולמעשה הקפיץ אותה לצמרת והיה גורם מספר 1 לאליפות. לארי דרו, הרכז, שיחק בכמה קבוצות ב-NBA, 7 עונות בסך הכל, הקבוצה האחרונה שלו הייתה הלוס אנג'לס קליפרס. זהו רננצו וקיאטו שראינו עכשיו. עכשיו זמפוליני, שחקן חוץ, די גבוה, 2 מטרים. שניהם שחקני עבר בנבחרת איטליה עם הרבה הופעות וגם הסנטר של נבחרת איטליה שעולה כרגע. אריו קוסטה, 2 מטרים ו-11. והשחקן האחרון, לוקה סילבסטרין, 2 מטרים ו-8, עולה עכשיו. כמו שאמרנו, 4 שחקנים מעל 2 מטרים ו-8 וזה דבר די נדיר. זה דוגמה למשל, זה כמובן המאמן, ולריו ביאנקיני. היחיד באירופה שזכה בשתי אליפויות עם שתי קבוצות שונות. קנטור ורומא. במקרה אחד קנטו בשנת 82, משחק הגמר בקלן נגד מכבי תל אביב. האיש הזה הוא טקטיקן כדורסל גדול הרבה. הקבוצה שלו משחקת בדיוק כפי שהוא רוצה. מכבי תל אביב עולה עם דורון ג'אמצ'י, שהופך השנה לשחקן קצת אחר מאשר בשנים האחרונות. אני מקווה שהוא משפר את ההגנה לא על חשבון ההתקפה. אחד השחקנים שהם הפתעה טובה מאוד, לא לך, כי אתה מכיר אותו באמת הרבה שנים, מוטי דניאל, בעונה טובה.
וכמובן לבן מרסר, הרכש החדש. חן ליפין החל לאיים על הסל במשחקים האחרונים בצורה שלא היינו רגילים לראות בעונה הקודמת או לפני שתי עונות. זה משמעותי לא רק מבחינתו אלא מבחינת כל הקבוצה כולה. הוא כמובן איש המפתח, קווין מגי, 1539 נקודות ב-65 משחקים בגביע אירופה, 38 נגד אריס. וקני ברלו, מספר 15, עונה שנייה במכבי תל אביב, 2.6 מטרים, בן 26. פעם ראשונה שפזרו ומכבי תל אביב נפגשות. זהו המפגש ה-51 במסגרת אירופה של מכבי עם קבוצות איטלקיות. שני השחקנים שכרגע עומדים ולוחצים ידיים, מניפיקו ודורון ג'אמשי, שיחקו אחד נגד השני ב-1980 באליפות אירופה לנוער ביוגוסלביה. אני אז אימנתי את נבחרת ישראל וג'אמשי היה הקפטן שלנו, ומניפיקו היה הקפטן של נבחרת איטליה, ושניהם היו בחמישייה של הטורניר. עכשיו שניהם שלים ובוגרים, מוכנים למעמד הזה, משחק בבית הגמר, משחק מספר 4. אתמול ניצחה אגב בברסלונה כצפוי בבית את יוגו פלסטיקה ספליט 79-70, סן אפיפניו עם 23, סיפיליו 13, אנדרס חימנס עם 14, וזה כאשר אודי נוריס פצוע. אנחנו היינו רוצים למקד עוד מבט אחד אל מספר 9, דרן דיי, אם צוות הצילום שלנו ויואב הבמה יכול לתת לנו אותו. דרן דיי, מספר 9 של סקבוליני פזרו, אנחנו נשוחח עליו קצת. שחקן שעבר את וושינגטון, שחקן שעבר את בוסטון, עכשיו בסקבוליני פזרו. אריה, איך מצליחה הליגה האיטלקית להביא אנשים כאלה ב-400-500 אלף דולר לשנה? השאלה זה לא איך היא מביאה את השחקנים, השאלה היא מאיפה היא מביאה את הכסף. בסכומים שהם משלמים, אנחנו ראינו כאן השבוע למשל משחק אימון מול קבוצה בינונית מבולוניה, הקבוצה השנייה של בולוניה, שיחקו שם שני שחקנים, אחד ארטיס גילמור כל אחד מהם בקיצור, שחקן של 300-400 אלף דולר, מאיפה מביאים את הכסף, אני באמת שלא יודע. בעמדת הרעיונות שלנו נמצא עוזר המאמן של מכבי תל אביב יאיר שרון ואיתו אורי לוי, בואו נשמע מה יש לו לומר לפני המשחק. יאיר, היית באיטליה, ראית במי מדובר, היריבה סקבוליני פזרו. קבוצה איטלקית חזקה ביותר, המשחק יהיה מאוד אגרסיבי, ואני מניח שאם נצליח לעמוד מול הכוח שלהם, ונצליח לשלוט במשחק מהדקות הראשונות, התוצאה תהיה סבירה מבחינתנו. מדובר גם על שחקני חוץ יוצאים מן הכלל, לא רק כוח, נכון? זו פעם ראשונה שלקבוצה איטלקית יש שני שחקני חיזוק שחורים של שחקני חוץ ולא שחקני הפנים. הם מוסיפים הרבה מאוד מהירות לקבוצה הזאת, אבל אני מקווה שנצליח להתמודד איתם גם בחלק הזה וגם בחלק הפנימי של השחקנים הגבוהים. ושחקן הציר קוסטה? קוסטה הוא שחקן טוב, אנחנו יותר חוששים בשלב זה ממניפיקו. אני מקווה שהשחקנים שלנו הגבוהים יצליחו להסתדר עם השניים. יאיר שרון, שיהיה בהצלחה. תודה רבה. השידור של יורם ארבל, בבקשה. תודה רבה לשניכם. אם כך, הכל כאן מוכן לשריקת הפתיחה של צמד השופטים. אחד מהם הוא בכיר מאוד, אולי בכיר שופטי אירופה היום, יחד עם קוטלבה. זהו ריגס מיוון. השמאלי בתמונה עכשיו, לוחץ יד לשופט צעיר נוביצקי מפולין, בהופעת בכורה כאן אצלנו ביד אליהו. המשקיף במשחק הערב הוא ארווין קשאי מהונגריה. ולריו ביאנקיני, בתדריך אחרון ובאיחולי הצלחה לקבוצה שלו, האיש שהביא אליפות לסקבוליני פזרו. אליפויות באות קצת יותר בקלות למכבי תל אביב. זיקה שרף שולח את השחקנים שלו אל הפרקט. ובכן, כצפוי, מיד נוכל לראות בקבוצה האיטלקית את מספר 5 גרציס, מספר 6 מניפיקו, שני האמריקנים, 9 ו-10, דרו ודיי ואריו קוסטה, האיש שיקפוץ לכדור הביניים הראשון, עם לבן מרסר. מכבי תל אביב בחמישייה הרגילה, חן ליפין רכז. מחזור מספר 4, גביע אירופה לאלופות, כדור ראשון, מכבי תל אביב. כדור חוזר ראשון ללארי דרו. מכבי תל אביב כדרכה בשמירה אישית בפתיחה, מניפיקו מוציא.
זהו דרו. חשימה של קוסטה בשביל דרו. וקוסטה גם על הכדור החוזר. הוא מאבד את הכדור אינסייד. עדיין בדקה הראשונה של ההתמודדות אין נקודות. גם האיטלקים שומרים אישית. על ברלו שומר די. קווין זריקה שנייה וסר ראשון. קווין מגיע בחושר טוב בפתיחת העונה הזו. בחושר טוב בכל עונה. המיקיקו מקבל את הכדור במקום ובזמן. סל ראשון לאיטלקים. אפשר יהיה לראות מישר מן הפתיחה את ההבדל בסגנון של שתי הקבוצות. אני חושב שהאיטלקים ישחקו הרבה יותר התקפה מסודרת ומתוכננת ויגיעו למצבי הזריקה לאחר חסימות. מכבי עובדים הרבה יותר על אינסטינקטים ובפיק אנד רול כפי שאנחנו רואים את חן ליפי. גם כשנכנס לעבירה הראשונה של מניפיקו. ניסה טובה של דורון ג'אמצ'י דרך הפרצה במרכז. דקה וחצי מן הפתיחה. אם דיברת על השינוי בסגנון של מכבי, אני חושב שאחד הדברים זה החדירות של דורון שמוותר הפעם על זריקות מבחוץ, ואם יש לו אפשרות הוא חודר פנימה. דורון הפך בכלל להיות שחקן רב גוני מאוד מבחינת אפשרויות הקליעה שלו, גם כניסות מצד אחד, גם הטיות בצד השני. זה מלא מאוד את אחוז הקליעה שלו דרך אגב. גם בתקופה שדורון היה זורק בעיקר מבחוץ, היו לו המון נקודות אבל אחוזים נמוכים. ריגס שורק לעבירה ראשונה לקן ברלו. פתיחת יד ימין לעבירה על די. מניפיקו. קוסטה מאבד את הכדור החוזר הזה לברלו. את המסירה לא משובחת של דורון ג'אמצ'י. איבוד כדור אחד בכל קבוצה. כמעט שתי דקות מן הפתיחה. 3-2 למכבי תל אביב. דו גרציס, קוסטה. די. סל יפה מאוד של די ביד שמאל. סל הראשון של השחקן הזה. זו החטאה של אבן מרסל ממצב שצריך לקלוע. התקים ביתרון פעם ראשונה הערב, 4-3, וזו עבירה. עבירה ראשונה של חן. סגנון המשחק של דארן דיי, כפי שאנחנו מגלים אותו ישר מהתחלה, הוא כניסות לסל, הוא מנסה בכל כוחו לחדור פנימה, עדיין לא זרק כדור אחד מבחוץ. וזו הייתה ההחטאה של דרו מבחוץ, אבל מגיע, בין את הכדור עכשיו זוכה בו ליפי. חן לוקח את הזריקה, ויש לו סל ראשון. 5-4. 7:40 מן הפתיחה. השמירה. לבן מרסל פוקח חיים על מניפיקו, קן ברלו שומר על די. דורון ג'אמצ'י על גרציס שנמוך ממנו קצת. קווין מגיע עם קוסטה שגבוה עליו. כן, השחקן הזה מתחיל להראות מה הוא יודע. שוב כניסה מהצד שהוא אוהב כנראה להיכנס ממנו. 6-5, סקבולין מפזרו. ליפין מול דרו. מגיעה האחרונה של די. 6-5. קווין מול קוסטה. מכניס את הכדור. גם סל, גם עבירה. העבירה היא של מספר 14, אריו קוסטה. אמרת שמגיע בכושר טוב, אני חושב שהוא בכושר מדהים. אני לא זוכר אותו בכל השנים שהוא נמצא כאן, בכושר כזה, אם הוא מקבל את הכדור בפנים, הוא עשה עכשיו סל על שחקן שגבוה ממנו בעשרה סנטימטר, אם הוא שומר עליו קרוב מדי, הוא יוצא לקליעה מבחוץ. פשוט מדהים הבחור. אין ספק. אין ספק, קווין מגיע,
עלה את מכבי תל אביב עכשיו ליתרון 8-6. אריו קוסטה ממש הר כשהוא חוסם לשחקן שרוצה לקלוע, עכשיו הכדור שלו לבב בשמאל, מחטיא אותו, רב מרסר, הכדור חוזר ראשון. מכבי מגיע מהר להתקפה, זהו ברלו בעשר ראשון. למכבי עולה ל-10-6. עדיין ללא פסקי זמן, בתוך 5 הדקות הראשונות מניפיקו סוחט עבירה מלבן מרסר. המשחק של האיטלקים מבוסס רק על מסירות פנימה, הם לוקחים את הזריקה מבחוץ רק בלי ברירה. כאן לבן מרסר נתפס בידו של מניפיקו, תפס, זה לא משנה, הכדור מן הצד. מניפיקו מצליח לעבור את ההגנה של קווין עליו, ומכבי בשתי נקודות יתרון 10-8. עדיין 5 דקות ראשונות, מכבי תל אביב, סקבוליני, פזרו. עבירה היא של מספר 9, דרן דיי. עבירה ראשונה. הערב מתמודדת צסקה אצל אריס, דמבוס ולימוז'. כאמור, אתמול יוגופלסטיקה מפסידה בברסלונה ב-9 נקודות. דורון מבחוץ, מול השמירה, זריקה לא טובה. קווין היה לכדור ואיבד אותו. וזהו לארי דרו. מגיעות מחמאות גם לשחקן הזה. סבסוב וסיבוב יפה מאוד לתוך הסל. 5 דקות חלפו עכשיו, והמשחק שקול. קווין מגיע, מנסה לעבור את האיש של אריו קוסטה, קשה מאוד שם. וקוסטה שולח את היד ליד עוד עבירה, עבירה שנייה. דמצ'י. קווין, האוצר. קווין מגיע עם 7 נקודות בינתיים, 75%. מנהל השני, דרן דיי, עובר באמצע כמו חמה. מכבי חייבת לשפר את הירידה להגנה, כי מההחטאות, אם אין מי שירד להגנה, שני השחקנים השחורים הולכים פשוט עד הסוף, הם לא מחכים עד שההתקפה תסתדר. במקרה הזה זה היה דרן דיי. עכשיו מגיעים מבחוץ, והיד שלו לוהטת, 9-80%. ב-16-14, תיקון על לוח התוצאות עכשיו לשוויון. אין בינתיים אריה מענה לדרן דיי בעצם מכבי תל אביב. קודם כל צריך לתת לו את הקרדיט, זה שחקן טוב, אבל מעבר לזה אני חושב שהאיטלקים מנסים לשחק במשחק קבוצתי בשבילו, והוא מגיע למצבי זריקה כמו שמכבי משחקים בשביל מגיע. קווין עם 11, כמעט האיש היחיד של מכבי תל אביב שקולע מתוך ה-18. 7 דקות חלפו. גרציס, יש את מניפיקו, דבר חוסם אותו יוצא מלכה. אל ליפין מוציא עבירה מדרו, עבירה ראשונה. זה בעיה לשחק כאשר לבן מרסר מניפו לך את המגריפות שלו. עוד חסימה או שתיים כאלה, בלי שום ספק, תוצאנה את הביטחון מהשחקנים הגבוהים האיטלקיים. בינתיים כן ברלו מצליח להחטיא. ושוב חודר פנימה, דרן דיי, פשוט שחקן מצוין. 10 נקודות, ללא החטאה, כולן בכניסות פנימה.
תלמידים עולה השתיים, 20-18. הרדו של ביפין גם צ'י אל הסל, יש לו אותו, ועכשיו האיטלקים יקבלו כסף זמן כאשר התוצאה מתייצבת על 22-18 למכבי תל אביב. כדי לפתוח פער, מכבי תל אביב חייבת להשיג יותר נקודות בהתקפה מתפרצת, וזה אומר קודם כל לשחרר את הכדור הראשון יותר מהר. כדי לשחרר את הכדור הראשון יותר מהר, היא חייבת לחזק את ההגנה כדי שאת הכדורים היא לא תוציא מהרשת, אלא תיקח אותם מריבאונד או מחטיפות. אני רוצה לציין בשלב הזה, אריה, כאשר אנחנו רואים את פסקי הזמן, ששני המאמנים, גם צבי שרף וגם ולריו ביאנקיני, אוסרים עלינו להכניס את המיקרופונים. יותר מזה, ולריו ביאנקיני בועט מדי פעם באיש הקול שלנו, אורי רשף, שנמצא כאן לידי. אני מקווה, אורי, שאתה תעבור את זה בשלום. הוא לא בועט בך בלי כוונה. אני שמתי לב. זכותנו לשבת כאן בשקט ולהקליט, זכותו של ביאנקיני לא לקבל את המיקרופון סמוך לפה שלו. אבל הוא איש מתוח לפעמים, למרות שהוא איש מאוד נחמד. ובכן, זה עולה לדרור, הרכז בעל יכולת אישית מצוינת, אבל מה שאותי מפתיע זה לא הסל הזה, אלא שהשחקן הזה משחק כמו שחקן נוער ממש. הוא מקבל כל הזמן הוראות מביאנקיני ומסדר את התרגילים בדיוק כפי שביאנקיני רוצה, למרות שהוא היה כוכב ב-NBA ובוודאי כוכב בליגה האיטלקית. הנה תמונה נחמדה של שדרית רדיו מאיטליה, באה כבר אתמול, ונהנית מאוד כאן. מזכירה לי קצת את גדעונות. הכדור של גרציס. משחק מספר 15, לוקה סילבסטרין, 2.8 מטר. והנה מחטיא סוף סוף אדון דרן דיי, הוא מקלקל טיפ-טיפה את תמונת האחוזים שלו. עכשיו כן ברלו מרגיש שיכול להיכנס, זו עבירה, עבירה של מניפיקו, עבירה שנייה. זאת הדרך להעלות אחוז הקליעה, להיכנס לסל, זאת הדרך להכניס את הקבוצה השנייה לבעיית עבירות, ואסור לוותר על הזריקה מבחוץ באופן מוחלט. אבל שחקן כמו כן ברלו חייב לנצל את יתרון הגובה שיש לו על השומר שלו דרן דיי. לארי דרור מספר 10, עכשיו דרן דיי, מבחוץ גרציס, כדור בפנים לשתי נקודות. אני חושב שזה הסל הראשון של האיטלקים ממרחק. 22-20. אפשר להתחיל מההתחלה, השעון על 12 שניות לסיום ההתקפה הזו. ליפין נכנס, בהמשך יצא כדור של ברלו, איזה כדור חוזר בהתקפה. יפה מאוד. 6 נקודות, וכן ברלו. עכשיו הוא. מרסה מבחוץ. יש. מקום שמרסה אוהב ועוד לזרוף ממנו קצת באלכסון מנקודת הפאול. זה נכון, אבל הוא צריך לקבל את הכדורים מתחת לסל, הוא משחק עדיין רחוק מדי. לארי דרור מול חן ליפין. כן, בגובה דומה, עכשיו בפנים מניפיקו, ושם בפעם השנייה על ידי... בטח בפעם השלישית, על ידי לבן מרסה. נהדר, פשוט נהדר. אתה יודע מה? שישחק בחוץ. בהתקפות שלו. אבל שיעשה את זה. 26-22, מכבי תל אביב, 9:55 לסיום המחצית. הפתעה של מגי. אנדריה גרציס. מכבי תל אביב תערוך בקרוב את החילוף הראשון שלה כאשר דניאל מתכונן. סילבסטרין. ראיתי אתמול באימון את אנדריה גרצי זורק בדיוק מהנקודה הזו עשרות זריקות, רובן היו בפנים, יש לו יד טובה מאוד מהטווח הבינוני.
26-24, 9 דקות לסיום מחצית א'. הם באו לו, עשת עכשיו. ניסה טובה מאוד של קן ברלו. העבירה היא של מספר 9, דרן דיי. שוב, לדרן דיי יש בעיה לעצור את ברלו שגבוה ממנו בכ-10 סנטימטרים. אם ברלו יקלע את הזריקה שלו, הוא יוחלף על ידי מוטי דניאל ומכבי תל אביב תעבור לשחק עם 3 שחקנים נמוכים, ואז אולי גם דורון ג'אמשי יגיע ליותר זריקות. הנה הוא מוחלף. התוצאה 28-24, יורד 29-24, יורד קן ברלו, המאזן של ברלו עד עכשיו 9 נקודות, 8 מן השדה. יצא מהאלה מניפיקו. יש למסר בעיה לחסום שחקן שמשחק קרוב מדי אליו, אין לו מספיק מקום לקחת את התנופה, והוא הפתיע אותי מאוד בשלוש החסימות הראשונות שלו. 8:30 לסיום המחצית, נגי, קצר, על הכדור החוזר, דרן דיי. פן ליפין חטף ראשון, צריך לומר, הכדור יהיה של האיטלקים, הנגיעה האחרונה של מוטי דניאל. על הפרקט, מספר 9, דרן דיי. זה היה מאבק על כדור, לא היה כאן שום דבר בלתי ספורטיבי, חס וחלילה. מוטי דניאל ודרן דיי זינקו על הכדור. ננסה לראות מה קורה לדיי. השופט קצת מסתיר, כן, אני רואה. מוטי דניאל נוחת לו על היד. נוחת לו על היד. אבל כל הכבוד, שחקן של כמה, 400-500 אלף דולר, גם מזנק על כדורים על הפרקט, אני חושב שהוא יכול לשמש דוגמה לשחקנים מקומיים. אתה יודע מה? אני גם מזנק על כדורים של 500 אלף דולר. קודם שישלמו לי. כן, נחיתה על המרפק, אבל אני רואה שדיי בינתיים מתאושש והוא יחזור לשחק. זו אגב היד השמאלית הקולעת שלו. היה לו רבי טוב, היה לו מורה טוב, הוא ראה איך לארי בירד מזנק עליו בשביל 1.5 מיליון דולר על השלטים של הפרסומת. טוב חברים, 8:22 לסיום המחצית, 29:26 מכבי תל אביב, ומשחק שקול כאשר גרציס מנהל את המשחק האיטלקי יחד עם דרו. משחק קשה של לבן מרסר שם עם מניפיקו. העבירה היא של מרסר. מצב העבירות של מכבי בסך הכל טוב, עם עבירה רביעית עכשיו, קבוצתית לגמרי, שנייה ללבן. אני לא ראיתי כאן פאול. גם לבן לא ראה, אבל ריגס ראה. סילבסטרין לא נראה לי כמו שחקן גדול. כשיש לך את דרן דיי לא צריך לידו שחקנים גדולים. ודרו. 7:45 לסיום המחצית, רק נקודה אחת למכבי תל אביב, 29-28. המשחק הזה רץ מהר. אלן מרסר מחטיא. זה לא הזריקה שלו. הוא עושה את התרגיל עוד פעם וזוכה בכדור. אני לא בטוח שהוא ידע בדיוק מה הוא הולך לעשות. בואו נראה את זה בהילוך הזה, הוא לא מצליח לבדוק. הוא חיפש באוויר שחקן שיבוא לקבל את המסירה. הישועה באה לו במקרה מהיד של מגיע. אז הקנים יורדים לפסק זמן עכשיו, 7:31 לסיום המחצית, 29-28, וכצפוי זה יהיה משחק שקול. יש שתי תופעות שחייבים לשים אליהן לב. הראשונה, דורון ג'אמשי לא מגיע למצבי קליעה. דורון ג'אמשי לא חוסמים לו והוא לא מקבל את הכדורים בזמן למצבי זריקה, ולכן רוב הסלים שלו הם בכניסות לסל. הדבר השני, מרסר משחק רחוק מן הסל, ולמרות שהוא שיפר את הקליעה שלו מחצי מרחק, היעילות שלו גדלה ככל שהוא קרוב לסל. עכשיו אנחנו נראה את אחת החסימות של מרסר, וזה מאוד מפתיע, הטיימינג שלו הוא פנטסטי ממש. הוא חסם את מניפיקו פעמיים ולא לא קפץ להטייה. אנחנו הפסדנו את החסימה השנייה, אבל אתם יכולים להאמין לי, אני זוכר שהיו שתיים. לפי דעתי היו שלוש. לא, שתיים היו יחד. טוב, חוזרים לשחק כאשר הכדור של האיטלקים, 7:31, 29-28 למכבי תל אביב. בא לקבל גרציס, אבל הוא ינהל את ההתקפה עם סילבסטרין. מניפיקו עם לבן מרסר בפנים. כן, ברלו חזר לשחק.
לא זריקה לשלוש, והכדור בפנים. לארי דרוי עם שלוש נקודות, הסל הראשון לשלוש, שבע דקות מעכשיו לסיום המחצית, ויתרון לאיטלקים 31-29. ג'אמצ'י אגב עם שלוש נקודות על הספסל. אבל מסר לכניסה טובה. הכדורסל המודרני בנוי על מסירות פנימה והחוצה. תראו כמה מסירות האיטלקים מוסרים עד שמכניסים את הכדור פנימה, ולפעמים גם מוצאים אותו חזרה החוצה. מכבי לא רגילה למשחק הזה, וזה דורש ממנה 20-25 שניות בהתקפה להיות בהגנה. כאשר חלפו 12 וחצי דקות מן הפתיחה, 13 דקות וחצי מן הפתיחה, קווין מגי עושה את העבירה הראשונה שלו כאן. שוב מסירה פנימה. אין זריקה מבחוץ לפני שהכדור נכנס פנימה לרחבה. ובסוף זריקת גרביק של דרן דיי במצב קשה. דניאל עכשיו מכניס את הכדור, יוצא מן הכלל ללבן. זו עבירה, וזו עבירה של מניפיקו. עבירה שלישית. המסירה הנפלאה של מוטי דניאל מאוד נדירה במגרשנו. שחקן ביטר על זריקה כדי להשאיר את לבן מסר תחת הסל. למניפיקו לא הייתה ברירה והוא נדל סבלום אותו עם עבירה, אבל חשוב לציין, כפי שאתה אמרת קודם, שהארבעה גבוהים יש לאיטלקים ויש להם את מי להחליף תחת הסל. ומיד כשאפשר יהיה, ייכנס שוב לשחק מספר 14 קוסטה. אריו קוסטה 2.11 מטר. 31 שוויון, 6 דקות 18. אלו של מכבי. דניאל, זה עיבוד קדוש של דניאל לדרו, אבל שוב שתי נקודות לפזרו, 33-31. מכבי תל אביב עם חן ליפין ומוטי דניאל ושלושת הגבוהים. חן ליפין מחטיא, כדור חוזר מתחת הסל, לבן מרסר. סל שלישי ללבן מרסר. שוויון 33, 5 דקות 45 להפסקה. השחקנים נראה לי ישחקו כך עד לדקות הסיום, עד אשר תיפול שם הכרעה, כאשר עכשיו זורק ביד ימין את הכדור שלו דרן דיי. אין התקפה שלא נגמרת בזריקה מבפנים, ואם הזריקה באה מבחוץ זה רק לאחר שבדקו מכל הכיוונים שאי אפשר לתת את הכדור פנימה. זה ביאנקיני. בחוץ עכשיו לשלוש נקודות. החטאה של ליפין וגרציס, הכדור חוזר. דניאל לא יכול לעצור את מניפיקו. עבירה על מניפיקו. העבירה היא של מספר 8 מרסר. אין מה לעשות, המשחק הזה פנימה גובה את המחיר שלו, זו עבירה שלישית כבר ללבן מרסר. דרן די יכל לגמור את ההתקפה הזאת בזריקה מחצי מרחק, הוא לא ויתר על המסירה פנימה למניפיקו. נוכל לראות בקרוב הרכב אחר כאשר מכבי תעבור שוב לשלושה נמוכים, כאשר ווילי סימס ייכנס. נראה איך התמודד מכבי אז נגד הגבוהים של הקבוצה הזו. 5 דקות 10 להפסקה. קווין מגיע לכדור החוזר. יש למגיע שלושה כדורים חוזרים, כולם בהגנה. כן, ברלו, מקבל מסירה יפה, סתם נקשה, זה עבירה. עבירה היא של מספר 15, לוקה סילבסטרין. עכשיו שתי הקבוצות יעשו חילוף. יורד מניפיקו, נכנס קוסטה. מכבי מנצלים מצוין את יתרון הגובה של ברלו על דרן דיי. קוסטה הוא שחקן הציר של נבחרת יוגוסלביה, ואם תרצו, של נבחרת איטליה כמובן, ואם תרצו, זו בדיוק הבעיה של הכדורסל האיטלקי. כך קוסטה על המגרש מספר 14, מניפיקו בחוץ, התוצאה 35 למכבי, 36 לסקבוליני. ועכשיו שומר על הרכז דרו ווילי סימס. סילבסטרין, גרציס.
רימנטי מול דניאל. די מעבר את הכדור שלו, זהו ליפי. שלושה על שניים, דניאל, אל הסל, עקיר עם ליפי והכדור חוזר. עבירה. מה שנקרא ליפין היה שם. זה יפה, ליפין הגיע טוב לכדור הזה, נוכל לראות. חשוב מאוד שבהתקפה מתפרצת, למרות שזה כביכול סל בטוח, מוטי דניאל הגיע בלי אנרגיה לסל, הכדור הזה נשאר על הטבעת, וטוב שהיה שם מי שיקח את הכדור החוזר גם בהתקפה מתפרצת. ארבע דקות 16, שוב פסק זמן. התוצאה נקודה אחת, סקבוליני פזרו, 36-35, סקבוליני ניצחה את צסקה ברוסיה, ניצחה את ספליט בבית, ניצחה את לימוז', בסך הכל, ללא ספק מועמדת במשחק הגמר. עוד הרביעייה הפותחת את חצאי הגמר ב-4 באפריל. 59% יש למכבי תל אביב, 68% לסקבוליני פזרו, נראה לי ששתי הקבוצות באחוזים גבוהים מן השדה. לגבי מכבי זה לא מפתיע, מכיוון שאחוזי הקליעה שלהם השנה הם פשוט מדהימים. לגבי פזרו זה גם לא מפתיע, מכיוון שהמאמן הזה ביאנקיני, הממושקף במרכז התמונה, מצליח לקחת שחקנים אפילו מה-NBA שהם נחשבים לכוכבים, ולהעמיד אותם כקבוצה, פשוט עומדים ומוסרים בסבלנות עד שהם מגיעים למצבי זריקה מצוינים, וזה נותן להם אפשרות להגיע לאחוזי קליעה גבוהים. ליפין לשתיים. מתקים עם 8 עבירות קבוצתיות, מכבי תל אביב עם 6. שוויון. ומכבי חוזרת ליתרון של 1. 4 דקות ברבע. סין וסטין מוציא לדרו. ל-3, בטווח של NBA והחטאה של NBA, עבירה של דניאל על גרן דיי. נתקלו השניים האלה הערב. דרן דיי הולך לכדור חוזר, מוטי דניאל מוסיף לו איזה ג'אפחה בראש, מה שבטוח בטוח, סל לא יהיה מזה. מכבי עכשיו עם 7 קבוצתיות, כאשר נותרו 3:55 לסיום המחצית. לארי דרו עם סימס, ליפין על גרציס, דניאל מול דיי. ודיי לוקח את הזריקה וגם קולע. וגם דחיפה של דניאל, וזו עבירה שנייה שלו. כן, בזמן שדרן דיי מתרומם באוויר, אסור למעשה לגוע בו, מוטי דניאל שומר עליו קרוב ונכון, אבל כאן, כאשר הוא מתרומם, מוטי דניאל דווקא ניתק ממנו מגע, ונגע אולי ביד שמאל שלו. דיפנסה! דיפנסה נסו! דיפנסה, דיפנסה, צועק ביאנקיני. כמובן שאין צורך לתרגם, 3:35, יחזור ג'אמצ'י עוד מעט, דניאל הכדור חוזר, יפה מאוד. 39 שוויון, 3:30 לסיום המחצית. זו של טור, סילבסטרין. או, לקח זריקה סילבסטרין. וסימסי כדור חוזר. עכשיו סימס ל-3. גם ראשון של מכבי תל אביב מהטווח הזה, 31-39 לסקבוליני, 42 למכבי תל אביב, 2:42 לסיום המחצית. דניאל סוגר טוב מאוד עכשיו את דיי, לא לקבל את הכדור. הוא מקבל את הכדור, זה בדרך כלל לא טוב. עכשיו קיבל, ומוסר את הכדור שלו לסילבסטרין. וזהו סל של מספר 15. שתי נקודות ראשונות. 42-41. יש עוד 2:10 לסיום המחצית. היה רעה מאוד של ברלו. שוב, די מסיים התקפה מתפרצת, כמו בספר. יש לו 17, 80%. האחוזים שלו, כמו שאומר אריה, לא כל כך חשובים אולי, כי רוב הנקודות באמת נכנסות בצעד וחצי.
דקה 42. 43-42. דניאל. היה לו כמעט בכדור החוזר הזה. תלדרו. נחסה מצוין על ידי סימס. קווין. מפתי. ליפין. מפתי. זה הכדור עכשיו של גרציס. והלכה להתקפה שהייתה צריכה להיגמר בסל בטוח. דקה ב-14 לסיום המחצית הראשונה. סקבוליני במאבק טוב עם מכבי תל אביב וביתרון של נקודה. אריו קוסטה. בסופו של דבר חלקה לעבירה על קוסטה. העבירה היא של מספר 13 מגיע, עבירה שנייה. אין מה לעשות, החבר'ה האלה יודעים בדיוק מה הם רוצים. שחקן כמו דרור מבטר הזריקה ונותן לשחקן כל כך חסר כישרון כמו אריו קוסטה את הכדור בפנים. אין מה לעשות, זה אלה הוראות של המאמן ומבצעים אותם בצורה, הם ממושמעים בצורה מדהימה, איטלקים האלה. השעון נעצר על 53 שניות לסיום המחצית. צבי שרף והקבוצה שלו עושים כבר את ההכנות למחצית השנייה, אבל חשוב מאוד לרדת להפסקה עם יתרון, לא חשוב כמה הוא קטן או כמה גדול, העיקר לא הוביל באיזשהו יתרון. חן ליפין על הספסל. הנה ההתקפה שלא הניב הסל. לפעמים עדיף, מגיל לחסום זה כמעט בלתי אפשרי, והשחקן האיטלקי עשה פה דבר מחוכם, סילבסטרין, הוא פשוט עמד לקבל כביכול אופנסיב פאול, נפל לאחור והוציא את מגיל משיווי המשקל שלו מהריכוז. וכאן יש סדרה שלמה של החטאות שבסופו של דבר הסתיימה בכך שהאיטלקים פשוט עצרו את המשחק וויתרו על סל קל וקיבלו חזרה את השליטה במשחק. על הקו לשתיים אריו קוסטה. עדיין בלי נקודות קוסטה. 43-42 לסקבוליני. סימס עם דרו. הופ! המסירה של סימס שהופכת לסל של גרציס, שאומר גרציס לסימס על הכדור הזה. 30 השניות האחרונות של המחצית, האיטלקים בשלוש. סימס חופשי, ג'אמצ'י, יש לו! שלוש נקודות של ג'אמצ'י, ושוויון, 10 שניות למחצית. השופטים נותנים את הכדור לסקבוליני, ומקבל אותו מתחת לסל דרו שעושה 2 נקודות, 47-45, ג'אמצ'י מחצי מגרש, והכדור כמעט! זהו זה, מסתיימת מחצית ראשונה, דורון ג'אמצ'י לא במחצית טובה, בסך הכל עם 6 נקודות, קווין מגי עם 11 למכבי תל אביב. התוצאה, סקבוליני פזרו 47, מכבי תל אביב 45, ובהפסקה אנחנו מעבירים את השידור לירושלים. וההחטאה מכדור הרוחב המצוין הייתה של דרור אהרונוב. גם המשחק הזה גלש להערכה, וגם אז חזינו בכמה מבצעים מסחררים של סספורטס מספר 11. והפעם המחטיא הוא אורן מוחרר. ואנו בחצי השני של ההערכה. אהרונוב, סספורטס ממשיך אל מוחרר והדיפה טובה של אלימלך שמית, שביט. המשחק התקרב לסיומו והיה ברור ששער לכאן או לכאן יקבע את התוצאה. כדור אצל יניב כהן נעצר שם בראשו של אליאל ברקוביץ' ועובר לנבחרת א'. זהו טל בנין שבשלב זה שיחק היטב כבלם אחורי, בעיטה ארוכה מדויקת מוצאת את גיל סספורטס וזהו שער הניצחון לנבחרת א', 3 דקות לסיום. הוא מתכבד בכיבושו, כאמור, כוכב המשחק, גיל סספורטס.
והיה זה הרבה גם בזכות המסירה המצוינת הזאת של טל בנין. וכך הגביע בפעם השלישית מאז החל הטורניר ב-1974 לישראל. כל משחק בינלאומי נגד נבחרות כמו רומניה, הונגריה, שוודיה, זה נותן הרבה לשחקן, זה פותח את העיניים, זה מראה לך שהכדורגל האירופי היום הוא בנוי יותר על כוח, מהירות, הרבה יותר חזק, וזה נותן לך כמובן ניסיון, מה שחסר לשחקנים צעירים. אני חושב שכל דקה בינלאומית היא מוסיפה לשחקן, אם זה מבחינת ניסיון וגם אם זה מבחינת כדורגל, הוא לומד להכיר את היריב. ובמיוחד אני חושב שלנוער ב' הטורניר הזה יועיל הרבה בעתיד, למה אנחנו נהיה הנבחרת הראשונה, נבחרת נוער הראשונה שנשחק באירופה. ואני חושב שלאחר שעשינו פה שישה משחקים נגד נבחרות אירופאיות, חוץ מהגמר כמובן, אז זה ייתן לנו דרך צריכה קדימה, ייתן לנו אולי עזרה לעתיד. אני מקווה שבהתאחדות ישקלו את המשך הדרך שלהם בכובד ראש, ואני מאמין שזו תהיה נבחרת שתייצג אותנו באולימפיאדה. איך היית מסכם את הטורניר כולו מבחינת רמה, ארגון וכו'? אני חושב שמגיע צל"ש לכדורגל הישראלי בעצם השחייה של שני הנבחרות שלנו בבתים. אני חושב שהטורניר הזה היה מאורגן בצורה יוצאת מהכלל. ההתרשמות של כל הנבחרות בלי יוצא מהכלל היא חיובית. ואני חושב שגם מבחינה מקצועית הטורניר הזה התעלה לרמה גבוהה. אנחנו צריכים לזכור שבכל אופן השתתפו פה 10 מדינות מאירופה, וזה לא דבר של מה בכך. כל הארגון וגם הרמה המקצועית היו ללא דופי, ואני חושב שמגיע כל החיים לכל אלה שעסקו בזה, הכינו את זה ועשו ועמלו למען הטורניר הזה. אין ספק, יש לנו עתודה טובה, צריך רק לדעת לטפח אותה. וזה הכל מכאן, מיד לאחר הודעת החסות, נחזור אל יורם ארבל ביד אליהו לשידור המחצית השנייה של משחק הכדורסל בין מכבי תל אביב לבין סקבוליני פזרו. גביע אירופה בכדורסל משודר במימון חברת עילית, יצרנית רוזמרי, שוקולד חלב ממולא בקרם שמנת, אגוזים ורוזמרי מוקה. אחד הספורט, 10,000 צופים, וכולנו מחכים לזריקת הכדור לפתיחת המחצית השנייה. מכבי תל אביב 45, קבוליני פזרו 47. אחוזי הקליעה של הקבוצה האיטלקית טובים מאשר של מכבי תל אביב, אבל יש עוד דרך ארוכה. פתיחת המחצית השנייה, הכדור של דרו לדי, די אנד נייט. הצמד הזה, דרו ודי, עושים עבודה טובה יחד, בינתיים סימס עכשיו נכנס ומחטיא, וזו פתיחה לא טובה של מכבי במחצית הזו. ועוד צהל אחד של לארי דרו. דרו בסך הכל עם 15 נקודות עד עכשיו, 51-45 בתוך חצי דקה. דורון ג'אמפצ'י ל-3, יש! וזה מעלה את דורון ג'אמפצ'י ב-30% בתפוקה שלו עד עכשיו, היו לו 6 נקודות, יש לו עכשיו 9. נשיב 1-48, עדיין דקה ראשונה למחצית. גרציס מכניס את מניפיקו שחזר לשחק. הטעיה טובה של מניפיקו. סל נחשב, זו עבירה שנייה לקן ברלו והסל נחשב. 53-48 ועוד זריקה אחת לוולטר מניפיקו. עבירות, 3 עבירות ללבן מרסר, 2 מגי, 2 ברלו, ולאיטלקים אין בעיות. מניפיקו היחיד עם 3 עבירות. דן די עם 2, אריו קוסטה עם 2, אחרים או בלי או עם 1. 54-48, היתרון הגדול ביותר שהיה לאיטלקים הערב. קווין לוקח לעצמו את הכדור החוזר, עכשיו גם עושה סל. הכדור החוזר הראשון בהתקפה לקווין מגי. קרן די שקט שקט ומשיג את הנקודות שלו, 83% ו-21 נקודות בסך הכל, 56-50. דקה ב-40, דורון ג'אמצ'י זורק, אף אחד לא שומר עליו, ועוד שלישייה אחת. דורון עכשיו עם 12. שלושה סלים לשלושה,
וגם שלוש נקודות עיתון לסקבולין. סימסון קרוף. סל יפה מאוד של טרן די. יש קלפים לביאנקיני, והקלף החזק ביותר שלו הוא טרן די. חברים, בוסטון סלטיקס היא לא קבוצה של פריירים. עכשיו גם ווילי סימס חודר טוב מאוד פנימה. חמש לווילי. 58-55, משחק פתוח בין מכבי תל אביב וסקבולין מפזרו, כל תוצאה תתקבל על הדעת. זוהי עבירה של קווין מגי. הקהל זוהם, גם הספסל של מכבי תל אביב קופץ, ואנחנו ננסה לבדוק. עבירה שלישית לקווין כאן. לי זה נראה כאילו קווין תפס עמדה גם בזמן וגם במקום הנכון, השופטים חשבו אחרת. ודרו משיג אחת. ייקח גם לבן מרסר וכאן גם קווין מגי, שני השחקנים החזקים של מכבי תל אביב, עם שלוש עבירות. 60-55. 17 דקות וחצי נותרו למשחק. מסירה יפה מאוד של ווילי סימס. אריו קוסטה רוצה לחזור לשחק. דורך על הקו ומחקיר לשתיים, כדור חוזר של מגי, הזריקה של גרור. דורון ג'אמצ'י עכשיו נותן את הכדור טוב מאוד, קן ברלו. הוא סל ועבירה, עבירה של סילבר סטרים. זו הייתה התקפה מפוארת של מכבי תל אביב, שמביאה אותה לנקודה אחת בפיגור ואפשרות לשילוב. הכל התחיל מזריקה ממרחק של גרור. הכדור קפץ רחוק מהסל ומכבי תל אביב יכלה לצאת לאחת ההתקפות המתפרצות הבודדות שלה במשחק, וסך הכל 4 נקודות במחצית הזאת, סך הכל 10 נקודות בכל המשחק, היא מתפרצת. ושוויון 60 ביותר לעדתי, 3 דקות לפתיחת המחצית השנייה. לא שמעו את הקהל עד עכשיו, או שמעו אותו חלש חלש, עכשיו יש לכם אותו. דרנדי על ג'אמצ'י, וג'אמצ'י נוגע בו. עבירה ראשונה בסך הכל לדורון. זו הייתה עבירה מיותרת, דורון שמר על המספיק קרוב, הוא לא היה בסכנה בכלל שיזרוק את הכדור, התפקע, ניסה לחטוף, נתן לו מכה להם. די עכשיו. קר רוח מאוד דרנדי, עם הרבה מאוד סבלנות. ועכשיו אל הסל, ומחטיא, וכן יורד אל הכדור, מקפיצה. עם דן די. יש יתרון לדי, 2 מטרים, מולכן ליפין 1.84 מטר. שלא נדבר על הניתור. לא, קווין עולה לכדור הביניים הזה, וגם זוכה. הזווית שלנו נראה היה כאילו חן ירד ראשון. דבר לו. נגיע באדום. נגיע של גרציס. דאבל אפ על הכדור. זריקה קשה מאוד והחטאה. על הדור של ליפין, יחד איתו סימס וג'אמצ'י, השחקנים הנמוכים, מגי וברלו הגבוהים. סימס לוקח את הזריקה מול השמירה, לא טוב. הדור חוזר של די. יש את די 4 כדורים חוזרים, עכשיו כן ברלו עוצר את הכדור נפלא. ג'אמצ'י הרחק בצד שמאל מחכה לכדור כדי לזרוק ל3. מה הכדור הזה? זו עבירה של ליפין, על גרוף. עבירה שנייה לכן ליפין, נצטרף למוטי דניאל עם 2, כן ברלו 2, במכבי תל אביב. חילוף ראשון לטובת השחקן מספר 8 בפזרו, וזהו מאוריציו אופרו, שמחליף את דרן די. הולך לתפוס אוויר דרן די. עכשיו גרוף. עזרה של ולטר מניפיקו.
הדור חוזר וסל מעלה את האיטלקים משתיים, 62. הכדורים החוזרים היה שוויון במחצית הראשונה, עכשיו יש שיתון קטן אולי לאיטלקים של שניים או שלושה ריבאונדים. ברלו מבחוץ ימינה, אבל זה נכנס. שתי נקודות בזריקה, הזמן למטה. לסיום כמובן. שוויון. ברלו עם מניפיקו. פרו, רציס, ומניפיקו, ועכשיו העבירה. שימו מזרחי כועס, העבירה נשרקת על ידי השופט נוביצקי מפולין. אתה מנסה לחטוף עכשיו מהצד ההוא, רואה אותו השופט הכי טוב מכולם. עבירה או לא עבירה, זה הייתה עצרה טובה בהגנה. ביתה הראשונה של מניפיקו, לא כל כך מניפיקו. 62 שוויון, 14-39 לסיום. גם השנייה וסימפסון כדור חוזר. חן ליפין. ברלו. אתה מגיע מול קוסטה. כדור בחוץ לעבירה. עבירה שלישית לקוסטה. קווין מגי מעלה את המאזן שלו עכשיו ל-16 נקודות. ו-17. הדבית הדבית בעיקור של 2 נקודות 64-62. תזרו עם דרו, רטיס, פרו, ולטר מניפיקו וקוסטה. פרו כדור ראשון שלו הערב. שש דקות חלפו עכשיו, עבירה של פרו על סימפס. בסך הכל אריה סקבוליני פזרו קבוצה מאוזנת מאוד, יש הרבה מגוון די גדול של אפשרויות לביאנקיני מבחינת החילופים שלו. אני לא יודע אם יש לו יותר אפשרויות, אני לא מאמין, אני לא יודע כמה שחקנים, כמה מאמנים בישראל היו מעלים שחקנים כמו פרו או סילבסטרין למגרש, אבל הוא לא רק מעלה אותם, הוא גם נותן להם תפקידים, בעיקר בהגנה, והם עושים את זה יפה מאוד, סילבסטרין סגר במחצית הראשונה את מגיב ותרם תרומה מאוד משמעותית. גם כשהכדור חוזר של מקור אל המסעד מצויה. מכבי תל אביב 66, פזרו 64, 13 דקות וקצת, וחצי כמעט, לסיום המשחק. תן לי זהה מהפרו הזה, אף אחד לא שם עליו יד. הוא לא ילד, הוא בן 29 פרו. אם העלבתי אותו אני מתנצל מראש. הוא גמל לך בזל טוב. בינתיים הוא עושה את העבירה השנייה שלו פרו. נקודה אחת יתרון לסקבוליני פזרו. אההה, שומעים שם קריאות קרב של אריו קוסטה במאבק עם קווין מגי. קווין בסך הכל עם 19 נקודות, אחוזים 53%, אני רוצה להזכיר לכם שלמגי היו 71% במשחק החוץ בלימוז', אבל זה היה משחק גדול של מכבי תל אביב, וזה היה נגד לימוז', לא נגד פזרו. לא קשה למיפיקו, הסל יחשב לקוסטה, גם כדור חוזר. 12-11 ומסה גדולה. שוב נקודה, 69-68 פזרו. דלן מרסה יחזור בקרוב. רון טמצ'י נאבק על הכדור. הוא יהיה שלו כאשר ביאנקיני והעוזרים שלו קופצים מן הספסל האיטלקי בזעם רב. אתם רואים אותם שם מאחורי ג'אמצ'י. דורון ג'אמצ'י התמקם מצוין, לקח את הכדור החוזר, והכדור באמת קפץ לצד הרחוק. האיטלקים טענו שהוא רחב על הגב. אולי יש צדק, אבל השופט לא יכול לראות את זה. בינתיים לבן מרסר חוזר לשחק.
חוזר לשחק המספר 9 באדום, דרן דיי. עכשיו תראה כמה גדולים האיטלקים, הם הכניסו את הפרו הזה בסך הכל שייתן לדרן דיי שתי דקות מנוחה, הוא באותו זמן שמר כמו שצריך על סימס וקלה גם 5 נקודות. שישים ותשע פזרו, 68 מכבי תל אביב, 12 דקות וחצי נותרו. מגיע, עולה לזרוק. מכאן אי אפשר לעצור את קווין מגיעים, אם אתה עוזב אותו אתה משלם מיד. ומכבי בעיקרון של נקודה 70. ומקימי מריץ וחזרה לספסל המחליפים לסילבסטרין. בדיקה של גרציס, התפקדות טובה של קווין לכדור חוזר וגם עבירה עליו. עבירה לדי, עבירה שלישית. אם כך, סילבסטרין שוב על המגרש, כדי לשנות קצת את ההפרש בגבהים, כאשר מכבי מכניסה את לבן מרסר שהוא בגובה של סילבסטרין, ודרן דיי עם שלוש עבירות, יש גם למניטיקו שלוש, יש גם לקוסטה שלוש. של גרציס. זה הסל מיוחד במינו, אני חושב, של דורון ג'אמצ'י, הוא זרק כאן עם שמירה קשה מאוד, זה חלק מהמשחק שלו לפני שנים, כשהוא שיחק במכבי רמת גן, הוא היה זורק את הזריקות האלה באופן קבוע. מה שיפה שהכדור נכנס בסופו של דבר, למרות העבירה, ונותן לו אפשרות לשלוש נקודות כבר. מכבי תל אביב עולה לארבע נקודות יתרון, 73-69. השחקן הזה שקודם נתן לגנטיני מתנות חוזר עוד מעט לשחק פרו, הוא על הספסל כדי להיכנס. גנטיני מנסה עכשיו הרכבים שונים כאשר דרן דיי עם הכדור פנימה למניטיקו. כולם קופצים, כולם קופצים, ואת העבירה עושה בסופו של דבר קווין מגי. מגי, עבירה רביעית. עבירה רביעית לקווין מגי. קווין יצא לא בעיתוי נכון לקיצה הזאת. זה לא משנה גם אם הוא נגע ביד או לא נגע, השופט לא יכול לראות את זה. אם התנועה היא כזאת מפחידה, השריקה נפלטת. די קר כאן ביד אליהו, והפרקט שראיתם עכשיו לא נוגע אפילו פעם אחת מזיעתם של השחקנים, מה שלא אומר שהם לא עובדים קשה, יש פה מאבק קשה מאוד מתחת לסלים. 73-71, מכבי תל אביב, 11 דקות וחצי. ג'אמצ'י, בולפרו, מגי מתקן לו את זה. קווין מגי, שוב משכמו ומעלה, 8 כדורים חוזרים, 23 נקודות, מכבי ב-4 יתרון, 11 דקות לסיום. די, ל-3? לא, מכניס פנימה את מניטיקו. בחוץ ל-3, זורק דרור ומחטיא, והכדור של מכבי. 10 דקות ו-51 שניות. בשבוע הבא מכבי תל אביב למוסקבה כדי לבדוק אם היא טובה מספיק כמו פזרו כדי לנצח את ברית המועצות שם. אבל מרסר תה 77-71, ינקיני מסמן מיד פסק זמן, שרף מדרבן את החניכים שלו. והשריקה היא לעבירה רביעית של לבן מרסר. מרסר, עבירה רביעית. קצת מוקדם מדי העבירה הזו של מרסר. לא הייתה מלחמה, תפיסת מקום, מניפיקו. נהג בהיגיון, כשבמקום להילחם על המקום, עשה הצגה ונתן ללבן לדחוף אותו, השופט קנה את זה. איפה אתה יודע את כל הטריקים האלה? לא, אני המצאתי אותם, אבל שמעתי. 77-71, וזהו פסק הזמן שביקש ביאנקיני, 10 דקות 22 לסיום המשחק. ביאנקיני הוא מאמן שכל הקבוצות שלו משחקות בדיוק כמו שהוא רוצה. אתה נכנס למגרש ורואה את הקבוצה משחקת, אם אתה מכיר אותו, אתה יכול לנחש שהוא המאמן.
ראית היום את פזרו, ראית גם היום את קנטו לפני כמה שנים, וראית את בנקו דה רומא. אלה קבוצות שמשחקות בדיוק לפי הסגנון שלו, הרבה סבלנות בהתקפה, זה נותן זריקות טובות ממצבים נוחים, למרות שהם מפגרים כאן. אם הקבוצה הזאת תופסת יתרון, קשה מאוד לסגור נגדם את הפיגור, מכיוון שהם לא יוצאים מקצב המשחק שלהם. גם כרגע, כשההפרש כבר גדל ל-6 נקודות, עדיין לא הצליחו להוציא אותם מקצב המשחק שלהם. מכבי תל אביב חייבת לשחק פנימה, למד מ-10 שוב מקבל את הכדור בעמדה שכ-3-4 מטר מהסל, והוא שיפר בלי שום ספק את הכלייה מהמרחק הזה. שוב, ואנחנו מכסים בשבילכם את פסקי הזמן בשיחות על המשחק ובהילוכים חוזרים כמידת היכולת. באשר ביאנקיני ושף לא מרשים לנו לשמוע מה הם אומרים. האמת היא שביאנקיני לא כל כך מתבייש שאנחנו נשמע מה הוא אומר. הוא פשוט לא רוצה שבאיטליה ישמעו מה הוא אומר. שכן, המשחק הזה משודר בשידור ישיר גם לאיטלקי. הנה שמענו איך מתבטא המיט שלי כאן בצד שמאל. בינתיים סקבוליני בהתקפה, מניח את הכדור הזה בפנים בסופו של דבר. שחקן שנכנס עכשיו לשחק מספר 12, דומניקו זמפוליני. זהו ראי לאיטליה. חזרה לעניינים, 9:40 לסיום, 77-73. דומניקו זמפוליני מספר 12 הוא אחד הוותיקים בקבוצה האיטלקית עם 2 מטרים. שחקן חזק מאוד. קווין מנסה אותו. תשע דקות וחצי למשחק. זמפוליני במקום סילבסטרין על המגרש. בפנים מניפיקו, בחוץ מניפיקו, לבן מרסר על כדור חוזר, מספר 3. ג'אמצ'י ל-3. עבירה ל-3, עבירה של גרציס. הבק קטן אל השעון למטה, זה הזמן לסיום המשחק. דורון ג'אמצ'י זכאי ל-3 זריקות עונשין. 77-73. חסימה של לבן בשביל דורון. בדרך כלל עושים את החסימות הרחק מן הכדור. הפעם לבן גם השאיר את הכדור וגם ביצע את החסימה. גרציס הגיע מאוחר ונאלץ לבצע עם התנופה העבירה. 78-73. 18 לדורון ג'אמצ'י בינתיים. לא יש כמעט. 20. 80-73. 8:45 לסיום. ג'אמצ'י רחוק עכשיו 2 נקודות מ-1,000 נקודות בגביע אירופה. אנחנו נחכה לסל שלו. בינתיים די זורק, די קולע. 2 נקודות של דן די. 25 יש לו. דורון ל-3. וזוהי הנקודה ה-1,001. לשחקן הזה, דורון ג'אמצ'י, עונה רביעית במכבי תל אביב, איזה שחקן. 83-75, מכבי תל אביב, מניפיקו בפנים. של מי? של דורון. זהו רגע של מקנה במשחק, 7:45. יש מחד. יש גם 8 נקודות, זה לא הרבה, אבל מזה אפשר להתחיל. ההרכב הזה של מכבי תל אביב עם 3 גבוהים, אמנם 2 מהם עם 4 עבירות, ווילי סימסקי רכז, זה ההרכב החזק ביותר של מכבי.
וצביק אשר הצליח להגיע להרכב הזה בדיוק בזמן הנכון, למרות שיש כאן איבוד כדור. שם הסתיים בסל של דרו. איבודי הכדור, אגב, אין הרבה איבודים לשתי הקבוצות. בסך הכל 4 למכבי, 3 לאיטלקים, וזה די נדיר, בדרך כלל זה עומד על 8-9 בשלב הזה של המשחק. אבל זה אומר משהו על הסגנון של שתי הקבוצות הערב. זה אומר על הרבה משמעת, וכרגע יותר מדי משמעת. ווילי סימס לא הצליח לעבור את מחצית המגרש ב-10 שניות, והכדור יעבור לאיטלקים, כאשר חן ליפין ממתין להיכנס למגרש. ומה שמראה שאסור, אסור לנבא במשחק הזה שום דבר. ל-3.77, 7 דקות בדיוק לסיום. ל-3 נקודות, דרו, בחוץ, ובר לו על כדור חוזר חשוב מעין כמוהו. רון ג'אמצ'י ממתין, גם קווין מגיע בפנים, מול זמפוליני, עבירה. שם יפה, זמפוליני. היה פעם גם שחקן יפה, עכשיו הוא קצת ותיק, אבל בכל זאת ננסה לתרום את תרומתו. קווין מגיע, יעמוד על קו העונשין, בינתיים חן ליפין יחליף את ווילי סימס. זמפוליני 2 מטר, הוא בדיוק בגובה של מגיע. כדי לסגור את מגיע אתה צריך להיות או גבוה ממנו ב10 סנטימטר או זריז מאוד, וזמפוליני אין לו לא את הזריזות ולא את הגובה בשביל לתפוס מקום לפני מגיע. קווין מגיע בינתיים עם 4 מקו העונשין ו5 מקו העונשין. הנקודה הזו הבחור בדרך כלל באחוזים של 85-90%, 25 נקודות בסך הכל לקווין, 85-77, 6 דקות ל-40. עיבוד כדור של האיטלקים מול ההגנה של מכבי תל אביב. כן, מכבי עברה לשמור אזורית ויש כאן מבוכה קלה. כל החלפת הגנה נותנת איזה פעם, פעמיים של מבוכה עד שהקבוצה השנייה מתארגנת. זה יכול להיות קריטי כאשר היתרון הוא עדין, וביאנקיני מיד מבקש פסק זמן כדי להתארגן לשחק נגד האזורית הזו. בינתיים דורון ג'אמצ'י זורק את הזריקה עם מצב בלתי אפשרי ומקפיץ את הכדור. דרן דיי בדאבל הפניו מוציא את הכדור לזמפולי. 6 דקות מעכשיו, על כדור חוזר ברלו שמשחק מצוין מתחת הסל עכשיו, 4 כדורים חוזרים. 85-77, 5:55, אנחנו מתקרבים לרגעי ההכרעה. כאשר ביאנקיני בצרות הוא שולח שם למטה את פרו אל הספסל. דמצ'י מול גרציס. נגי, אוהב את המקום הזה, מחטיא אותו, ודי על כדור חוזר. עבירה של ג'אמצ'י. עבירה מכוונת, שורק ריגס. פסק זמן יש לנו של האיטלקים. פסק זמן והזמן למטה, ואני רוצה להזכיר לכם שעבירה כזו תזמן 2 זריקות לכדור מהצד לקבוצה האיטלקית, וזה לא כל כך טוב. 85-77 זה הזמן, זה התוצאה כמובן. ג'אנקיני ביקש את פסק הזמן ברגע ש... גרציס לקח את הזריקה שלו ל3 בהתקפה מתפרצת. זה נראה כאילו האיטלקים יצאו מהקצב שלהם, יצאו מהשליטה במשחק, ומיד לקח פסק זמן להחזיר אותם למקום. אני חייב לציין שאני נותן ככה במחמאות לאיטלקים הערב, שכחנו בכלל שבסך הכל מכבי מובילה כאן ב8 נקודות. נכון. וזה דורון ג'אמשי היום הרבה הרבה יותר טוב, לפחות בכל הנוגע לזריקה מבחוץ, לקליעה מבחוץ, מאשר במשחקים האחרונים. ואם אני חוזר למה שאמרתי קודם, זה מזכיר לי את הבדיחה על זה שרץ כל כך מהר, בקושי השגתי אותו. אני חושב שמכבי תל אביב, אם נתתי ככה במחמאות לאיטלקים, צריכה לקבל גם את המחמאות שלה, כיוון שנגד קבוצה בהחלט טובה, היא מובילה כאן 5 דקות לסוף ב8 נקודות. דורון ג'אמצ'י פתח את המשחק לא כל כך טוב היום, היו לו 6 נקודות, אם אני זוכר טוב, במחצית הראשונה, יש לו 23 בסך הכל עכשיו. אבל המשחק התחדש בשתי זריקות חופשיות לגמרי של דרן דיי. זה נחמד. עוד אחת לדיי והכדור יהיה של האיטלקים להתקפה. שמונים וחמש, 78, 5:34. פרו מניע
הכדור, מנסה להניע אותו אל די. מכבי שניים לפעמים שלושה מאחור, זמפוליני נכנס ומראה שהוא יודע לעשות כמה דברים. לא שכח לעשות כמה דברים. 85-80, בסך הכל 5 נקודות, וזה מעט מעט בכדורסל של היום. גם האיטלקים שינו את ההגנה ועברו עכשיו לשמירה אזורית. מכבי תל אביב זוכה בעוד כדור אחד. זה צריך להיות סל של ליפין. גם עבירה. כאן אין עבירה מכוונת, אומר ריגס. העבירה היא של מספר 10 דרו. לא, אני לא חושב שיש סיכוי שיש פה עבירה מכוונת. הוא בסך הכל הלך על הכדור וניסה לחסום את הזריקה, לעומת דורון שעצר את דרן די במגרש פתוח עם יתרון ברור. נכון. 87-80, 4 דקות ו-40. חן ניפין לשתיים. יש לו 6 נקודות. יש לו 6 נקודות. ועכשיו רגע של שקט. יש לו 7. 88-80, 4-35. כמעט. בעצם אני אעזור לכם את הזמן לבד, אתם רואים אותו למטה, מעכשיו עד הסיום. זמפוליני. יש לו, יש לו. זמפוליני. 31 זמפוליני. 6 נקודות יתרון לסקבוליני. ליפין. גם האיטלקים עם 2 לפנים 3 מאחור. בהגנה שאתם קוראים רגולר. דורון ל-3. והחוץ והכדור החוזר של קווין. גם העבירה. עבירה של זמפוליני. הבדל משמעותי מאוד בין מכבי תל אביב לפזרו בכל מה שנוגע לכדורים חוזרים בהתקפה. תראו את מגי מתמקם כבר בצד הרחוק מאחרי זמפוליני. כשהוא יקלוט את הכדור כבר לא תהיה שום אפשרות לחסום אותו אלא בעבירה, והוא יעמוד שוב על הקו. מכבי תל אביב לקחה בהתקפה 10 כדורים חוזרים וקלעה מהם עד עכשיו 15, ואולי זאת תהיה הנקודה ה-16. אכן, לעומת פזרו, שלקחה 3 כדורים חוזרים בהתקפה וקלה מהם 4 נקודות, וזה קצת משקף את ההפרש. מכבי תל אביב אגב מובילה במניין הכדורים החוזרים 25 מול 22 במניין הכללי. אבל התוצאה, רבותיי, התוצאה 90-82, וזה מה שקובע. ל-3 זורק זמפוליני, מחטיא, קני ברלו עושה את הריבאונדים שלו בהגנה, וזה חשוב. 90-82, 3 דקות וחצי בעוד 2 שניות. גמצ'י ל-3. נגמור את ההתקפה דרן די שאוסף נקודות ומגיע ל-28, רק 6 למכבי תל אביב. יש למכבי תל אביב קלעי חוץ טובים, הרבה יותר טובים מאשר לפזרו. עכשיו מגיע. עבירה של פרו, ארקן ברלו מתחת לסל. עבירה די מחוכמת, הוא לא תפס עמדה לפניו, לפחות עשה את העבירה כדי שיהיו אחד ועוד אחד ולא שתי זריקות כאשר הוא יזרוק לסל. אתם רואים את בר, למעשה את פרו מפסיד במאבק הזה, וכל מה שהוא מצליח לעשות זה מה שהוא צריך לעשות, פשוט עבירה. ולתת לו אחד ועוד אחד במקום 2. סרבן אבל יש. מכבי עולה ל-91-84. 17 נקודות לקן ברלו, וזה יותר ממה שהוא עושה השנה בדרך כלל. היו לו 19 בלימוז, 16 נגד אריס. תשעים ושתיים, 84. פרו ל-3. יש! 3 נקודות לפרו. מטווח של אמריקה. 8 בסך הכל לפרו, בלי החטאה. שחקן שאף אחד לא חשב עליו. דורון עכשיו לא לוקח את השאנס.
מחפשים זריקה קצת יותר קרובה אולי. אבל הזמן עוזל, הזמן עוזל. הוא בסוף ייקח אותו. יש 7 שניות על שעון הזריקות, עכשיו הוא לוקח אותה ומחטיא אותה. והכדור של ארניו קוסטה, וזו הייתה התקפה לא כל כך טובה. העבירה היא של השחקן התוקף. לא, עבירה של מיקי. התוקף בכל זאת, התוקף. עבירה נגד דרור. חן ליפין נעמד כמו שצריך. יוצא מן הכלל. נרי דרור יצא בלי שום ספק מהריכוז שלו. הוא היה יכול למצוא את דרן דיי שהיה חופשי תחת הסל. העדיף ללכת עד הסוף, חן ליפין עשה את הפעולה הנכונה. הקריב את החזה שלו וקצת את הישבן וקיבל את עבירת התוקף. זה מצב קריטי, 2:02 לסיום, 92-87, רק 5 נקודות למכבי תל אביב. בדקות האחרונות פזרו שינתה את סגנון המשחק, הרבה יותר זריקות מבחוץ, ניסיונות למסירות, נכנסו קצת השחקנים להרפתקאות, זה הביא לאיבודי כדור שלא ראינו כלל במחצית הראשונה, התוצאה הייתה התקפות מפרצות של מכבי תל אביב. בכל מה שנוגע להתקפות מתפרצות, בכל זאת יש עדיין יתרון ברור לפזרו, 21 נקודות לעומת 10 של מכבי תל אביב בלבד. הכדור יהיה של מכבי תל אביב להתקפה. 92-87. כמה סבלנות צריך עכשיו. די מוזר לראות את פזרו עומדת ככה באזורית, למרות שהיא בפיגור, משאירה את שחקני החוץ פנויים. 12 על שעון הזריקות. זה מתחיל להתקרב עכשיו. ליפין מחפש חסימה. קיבל מקום טוב ומחטיא, מתחת לסל. היה פרלו ואיבד אותו. ועכשיו הקצב קצת יותר מהיר אצל האיטלקי. 92-87, שזה לעבירה של קווין מגי. והוא מסיים את המשחק. קווין מגי מסיים את המשחק. דקה 24 לסיום עם 27 נקודות. כדורים חוזרים. 9, 6 בהגנה, 3 בהתקפה. הייתה למגי בעיה עם עבירה חמישית מול שחקן הרבה יותר זריז ממנו, ודרו לא פרייר, כמו שאומרים, מנצל את זה כדי לעבור על הקו, אין מי שיעזור, מגי נאלץ לבצע את העבירה כדי לתת לו אחת ועוד אחת. שוב, כן, ברלו. יש מזל למכבי תל אביב במחצית הזו עם קן ברלו בהגנה. אני לא חושב שזה מזל, אני חושב שביצעו עבירות ומתברר שהאיטלקים פשוט קלעי עונשים גרועים וזה מה שבוחר. 5 נקודות יתרון למכבי תל אביב. דניאל על המגרש. דורו נותן לו ודניאל מנסה לעבור את פרו, עובר אותו, מכניס את הכדור וסופק עבירה. זו פעולה נכונה, מכבי תל אביב בזבזה יותר מדי זמן בשתי דקות האחרונות מבלי לתקוף את ההגנה, פשוט עמדו והעבירו זמן והגיעו לזריקות לא טובות. זאת פעולה נכונה, זאת זריקה נכונה, צביקה שרף יעדיף לוותר על הזריקות ולהוציא את הכדור מהצד. 5 נקודות יתרון, 55 שניות לסיום. זה מה שאתה היית עושה? ואם הייתי עושה את ההפך, אני יכול לשבור עכשיו לצביקה את המילה? זה תלוי גם בתוצאה. חוץ מזה שהייתי גם עושה את זה. 92-87 למכבי תל אביב, עם הכדור מקו האמצע, ליפין אחורנית לקבל, צריך לעבור די מהר את הקו, עבר מול דרו, האיטלקים כבר באישית. 92-87 דניאל בורח מזמפוליני, דניאל יכול להיכנס, לא יכול להיכנס. דורון, לזריקה, והכדור בחוץ, והכדור של זמפוליני. פאולו חטף פעם אחת. 22 בשניות האחרונות. זהו פרו, לשתיים, נתן לדי. ודי נחתם את הלבן. זמפוליני, עבירה. עבירה של מוטי דניאל. 92-87, 15 שניות לסיום. ושוב לבן מרסר בחסימה שלו, הוא נותן היום מטריה אווירית יוצאת מן הכלל. הוא הוציא את הביטחון לשחקנים בזריקה, אבל שחקני מכבי צריכים להיות יותר ערניים ולקלוט את הכדור שחוזר מהחסימה שלו. על קו העונשין נמצא דומניקו זמפוליני. אונו אאוט. זה הורג, הורג היום את האיטלקים, אחוז הכליאה הגרוע שלהם בזריקות עונשין.
אחד יש. עכשיו לחץ של פזרו, לבן יודע למסור מסירות ארוכות. עכשיו ליפי. מכבי תל אביב צריכה לנצח, 10 שניות נותרו, 92-88. ליפי מעביר את הזמן. ועבירה. חן ליפי פעם מרים ידיים של ניצחון. הזמן למטה, ירגיני גם כן למטה. 92-88. יש לנו פסק זמן של צביק אשר, 4 שניות לסיום, 4 נקודות. אין שום אפשרות שמכבי תפסיד את המשחק. האיטלקים לחצו כרגע על כל המגרש, מכבי שברו את זה יפה מאוד בשתי מסירות של השחקנים הגבוהים. אין שום סיבה ללכת כרגע לסל, ההפרש לא תהיה שום משמעות. אם סטטיסטיקה מעניינת אותך, אגב, מכבי תל אביב עלתה באחוזי הקליעה שלה עכשיו ל-67% והאיטלקים ירדו ל-52%, וזאת תמונת המחצית הראשונה, אבל בהיפוך. את זה צריך לתת, את הקרדיט לזה צריך כמובן לתת להגנה של מכבי תל אביב. אין ספק, הגנה יוצאת מן הכלל בכל המשחקים האחרונים, גם הערב. 92-88, הכדור יהיה של מכבי תל אביב בדרך לניצחון. זה לא היה כמו אריס סלוניקי, זה לא היה כמו לימוז', זה היה כמו שזה היה צפוי מול קבוצה איטלקית שכזו. ולריו ביאנקיני. אתם יכולים לספור את השניות. המשחק מסתיים. מכבי תל אביב, 92. סקבוליני פזרו, 88. ניצחון יפה מאוד למכבי תל אביב בבית במחזור הרביעי לקראת הנסיעה לברית המועצות. טוב לצאת לדרך כזו אל הקור כאשר אתה עם ניצחון בכיס. האיטלקים יורדים, הם יצטרכו לחפש עוד ניצחון בחוץ במקום אחר, לא כאן בתל אביב. עולה הנקודות של מכבי תל אביב, 23 נקודות יש לדורון ג'אמצ'י, 10 נקודות יש ללבן מרסר, קווין עם 27 נקודות מגיע, וברלו עם 18. שיחה בין מניפיקו לבין דורון ג'אמצ'י, שחקני נבחרות הנוער, כמו שסיפר אריה מליניאק בפתיחת המשחק, היום שניהם בוגרים ובשלים. ובקבוצה האיטלקית. 8 נקודות לגרציס. יש 14 בסך הכל לוולטר מניפיקו, זה הרבה פחות מהממוצע שלו. דרן די הגדול גמר עם 28 נקודות, ולארי דרו עם 19 נקודות. לפני שנעבור לראיון, הודעת חסות קצרה. גביע אירופה בכדורסל משודר במימון חברת אליט, יצרנית רוזמרי, שוקולד לבן, ממולא בקרם אגוזין ורוזמרי מר עדין. ובכן, לבן מרסר, על הפרקט עם אורי לוי. אורי. Well, לבן, a tough match, isn't it? Yeah, really, it was a really hard match. You know, the Italians are known for a physical play. But we came out trying to play as physical as they could today. We got in foul trouble, but that's what we needed to win this game, to play hard. What about yourself? Some nice blocking. Well, that's my job this year. They want me to play a lot of defense. You know, I can still score, but I do want to do what it takes for us to try to win. That's all I care about. How did you enjoy Drew and Day? I think they're great players. You know, I also think we have some great players on our team too, though. Oh, yes. Now it's the Russians next week, isn't it? Yes, that's going to be a little chilly for us. Well, לבן, תודה רבה. Thanks a lot. תודה. כמה מילים שאמר לבן, אם כן אמר לנו לבן מרסר. האיטלקים ידועים כקבוצה עם הגנה חזקה מאוד, קבוצה פיזית מאוד. תפקידי השנה הוא תפקיד הגנתי, בגלל זה החסימות שלי. בשבוע הבא הרוסים, יהיה לנו קר שם, הוא אומר. בהצלחה, אמרתי לו לבן, ואני מעביר את השידור אל משה גרטל עם דורון ג'אמצ'י. בבקשה, משה. ברור, עדיין אין לנו את דורון ג'אמצ'י. יהיה לנו את דורון ג'אמצ'י? הוא פה, הוא פה. הוא פה, הוא פה. טוב, בינתיים, מאז אשר התארגן הרעיון הזה, אריה, כמה מילים שלך לסיכום המשחק. ניצחון של מכבי, 4 נקודות. ניצחון של מכבי חשוב מאוד כשלעצמו, אבל היה חשוב לא פחות, כיוון שמכבי הצליחה סוף סוף לאתר מי הם היריבות שעומדות מולה. האיטלקים הוכיחו שיש להם קבוצה מצוינת כדי להחזיק קרוב וצמוד כל קבוצה בבית הגמר, אבל אין להם את הכלים כדי לחזור מפיגור, וזה דבר שצריך לקחת אותו בחשבון במשחק עם האיטלקים בחוץ, ואינשאללה גם בחצי הגמר. אוקיי, תודה רבה לאריה מליניאק. בשלב הזה מוכן דורון ג'אמצ'י לראיון קצר, ואנחנו נעבור לשם. דורון, סוף כל סוף יצאת מהמשבר הקטן, מכבי הצליחה הערב. על איזה משבר אתה מדבר? אם תסביר לי, אני אענה על... 23 נקודות, 4 סלים של 3 נקודות, בהחלט עזרה למכבי תל אביב הערב.
נכון, אבל לא הייתי מכנה את זה כמשבר. מי שהיה מכנה את זה כמשבר היה גורם לי עוול גדול. במשחקים האחרים, אז אולי לא היה צריך אותי יותר בקליות, אז עשיתי דברים אחרים. היום ראיתי החצי הראשון היה צולע, המשחק פנים שלנו היה לא רע, אבל היינו זקוקים בהחלט לכמה סלים מבחוץ כדי לפתוח את המשחק ולהכניס אותם גם ללחץ. אני שמח שזה קרה, שמח שהיום עזרתי לקבוצה יותר בקליות, אבל הכי חשוב זה שניצחנו, ולא צריך לשכוח את זה. איך מכבי מתכוננת מהשלב הזה לקראת המשחק במוסקבה? טוב, בהחלט אנחנו נשתמש במשחק הליגה הקרוב נגד הפועל ירושלים כהכנה למשחק במוסקבה, למרות שזה לא אותן הקבוצות, אבל בלי שום ספק נצא לשם במורל די גבוה אחרי ניצחון הבית שהיה לדעתי חשוב מאוד. מעבר לזה, אני בטוח שצביקה ויאיר שרון יכינו אותנו היטב למשחק ברוסיה, כמו שהם נוהגים להכין אותנו לפני כל משחק, ואפילו הכי פחות חשוב. אני חייב לחזור למשחק הערב. איפה הרגשתם שזה המשחק של מכבי תל אביב הערב? לומר לך את האמת, בתוך 10 דקות בחצי השני הרגשתי שאנחנו עולים על הסוס ונוטלים יוזמה. הדבר בא לידי ביטוי בפער נקודות בין 5-8-9 נקודות, והם אמנם החזירו מדי פעם סלים, אבל זה לא היה זה. קלו את הסלים שחקנים שבדרך כלל לא קולים בפזרו, ואני שמח שזה קרה, כי שחקני המפתח בדקות המכריעות לא היו די חמים בשביל לגנוב את הניצחון. דורון ג'אמצ'י, תודה רבה, בהצלחה בהמשך, ובחזרה אל יורם ארבל. תודה רבה לך, משה גרטל. אם כך, גבירותיי ורבותיי, השעה כעת 10:11, זהו זמן טוב למכבי תל אביב, אני מניח שגם זמן טוב היה לכם בבית. חיבבנו קצת את הלב בערב קר שכזה. אני רוצה להודות לאריה מליניאק, לאורי לוי, למשה גרטל, לכל הצוות הטכני בצוות שידורי החוץ, לכם הצופים בבית, ערב טוב, כאן יורם ארבל. בראבו.